כנראה שקראו להם טרוריסטים. טרוריסטים? ומתברר... משפחות מחבלים, נכון? הם טרוריסטים! התשעה שנרצחו... אוהבי, הם טרוריסטים! את שותפה שלהם! שהם פעילים שצריך לפצות... חבר הכנסת אורן אסף חזן, יש לך הבעת דעה. אני אאפשר לך לדבר דקה. תודה. יש הסתה שלפחות אפשר לקחת אותה ברצינות, ויש הסתה פופוליסטית, נמוכה, שאפשר אפילו לקחת אותה ברצינות. עכשיו, אלה כנראה המסוכנים ביותר במרמרה, שהתעמתו עם החיילים, שכאילו רצו למנוע מעשה פיראטי של השייטת ה-13 להיכנס ולחטוף ולהרוג, מפצים את המשפחות שלהם. אז כנראה שמדובר בפעילים פוליטיים ובפעולה פוליטית לגיטימית לכל דבר. ועכשיו חתיכת צבועה, רוח לעזה, הייתי מצפה ואני רוצה ואני דורשת התנצלות לכל הפעילים הפוליטיים שהיו על המרמרה, והתנצלות לחברת הכנסת חנין זועבי שהסרתם נגדה למשך 6 שנים ורדפתם אותה ורדפתם אחריה. כולכם צריכים להתנצל, כל חברי הכנסת במקום הזה, בבניין הזה, שהשתתפו בהגנה, צריכים להתנצל לחברת הכנסת חנין זועבי. את הפיצויים אני אקבל, את הפיצויים אני אתרום. זה לא, ואני אתרום את הפיצויים למען המשט הבא. עכשיו זה הפשע הקטן, אבל יש פשע גדול. 2 מיליון בני אדם שאתם אוהבים לשכוח נמצאים מחוץ לתודעה שלכם. 2 מיליון בני אדם נמצאים במצור. אתם לא אוהבים לשכוח. אנחנו לא אוהבים את חצופה! נגמר הזמן! נגמר הזמן! היידה! חבר הכנסת אורן חזן! רוח! חבר הכנסת אורן חזן, אתה יכול לשבת? תפסיק להפריע לכולם! תפסיק להפריע לכולם! תודה רבה! לא השתמשו בו כדי לנגח את חיילי צה"ל! דור שלם! צבועה! חבר הכנסת אורן חזן, אני לא אתן לך את התענוג, אני לא אוציא אותך החוצה. אני לא רוצה שתוציא אותי! אני מבקש ממך! אני מבקש ממך! אתה לא תחליט, אני מחליט כאן. אני מבקש ממך, אני מבקש ממך לא לדבר. אני מבקש ממך, תשמור על שקט עכשיו. אני לא אשמור על שקט. תשמור על שקט עכשיו. אף אחד לא ישתמש בבמה הזאת בשביל לפגוע בחיילים. תודה רבה. ובמדינת ישראל, זה בגידה מה שהיא עושה. יש דור שלם. זה בגידה של ממש. שלא יצא מעזה, אתם מדברים על רצון שלפי דור החאום. נעים לך לקחת כסף ומסכורת. הוא מקום לא הולך לאדם ב-2020. היידה, היידה, נוריד אותה. לשבת כולה, לשבת, לשבת כולה. קודם תשבו, סדרנים, נשים את חברי הכנסת, אחרי זה נמשיך. אני מבקש, אני רוצה להתנצל, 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 חברי הכנסת, נא לשבת כולם, נא לשבת. חברת הכנסת חנין זועבי רוצה להתנצל, אני מבקש שכולם יחזרו במקום. חברת הכנסת חנין זועבי רוצה להתנצל על מה שאמרה. אני מבקש שתתנצלי בבקשה. כולם יושבים בבקשה. היא רוצה להתנצל, לשבת. תקשיבו לי,
אני אתה לא אמין לה שתתנצל. אתה לא אמין לה שתתנצל. כולם לשבת. לשבת ולהקשיב לי. אני מקום לצאת על מלוכה. טוב, אני בסיסה. בבקשה, בבקשה. בבקשה. לשבת, אני רוצה לצאת. חברת הכנסת רוצה לצאת על מה שאמרה חיילי צה"ל. נא לשבת, זה העיקר אצלי. שתתנצל. חיילי צה"ל הם לא קשורים לכולם אחרי זה. מקשיבים. מי שרצח הוא זה מי שצריך להתנצל. תודה רבה. נרצחות תשעה. להוציא את חברת הכנסת חנין זועבי החוצה, לא עונה על השבי. להוציא אותה החוצה, חברת הכנסת חנין זועבי. להוציא אותה החוצה. כי אין שקרה. להוציא אותה החוצה. להוציא אותה החוצה. החוצה! של עד החוצה! להוציא אותה החוצה. גם חבר הכנסת זחאלקה, אני קראתי פה לסדר פעם משהו השנייה, שלישית להוציא אותה החוצה. להוציא אותה החוצה שניהם. חברי הכנסת, אני מבקש לשבת. אני לא מוציא אותך מהפסקה.